סלע החזקות היא קבוצה הכוללת ארבע חברות מובילות בענפים שונים בארץ. אמנון מסילות, מעניקה פתרונות תחבורה כוללים בפריסה ארצית משנת 1968. אפיקים, שירותי תחבורה ציבורית מתקדמים במרכז הארץ. סלע בינוי, יזמות, תכנון וביצוע פרויקטים בתחום הנדל"ן. מכללת סלע דעת, מרכז הכשרה ולימודים בפיקוח משרד התמ"ת. מכללת סלע דעת ממוקמת בעיר כרמיאל ובלב אזור הצפון. המכללה בנויה בסטנדרטים הגבוהים ביותר. במכללה 5 כיתות לימוד וכיתת מחשבים מקצועית, אולם כנסים מרווח וממוחשב, סגל מרצים בכיר, מנוסה ומקצועי, הנבחר בקפידה. צוות המכללה מסור ומעניק יחס אישי לקהל הסטודנטים. מכללת סלע דעת רואה כיעד מרכזי את חשיבות העלאת מודעות תרבות הנהיגה, הכשרת נהגים ציבוריים מקצועיים ושיפור מיומנותם. המכללה מציעה מספר מסלולים להכשרה מקצועית בתחום התחבורה, קציני בטיחות בתעבורה, מורי נהיגה, נהגי רכב ציבורי ועוד. צוות המכללה מלווה את הסטודנט משלב הרישום ועד ההשתלבות בשוק העבודה. שלום, שמי יצחק קולטונוב. סלע דעת נתנו לי הכשרה מתקדמת בקריירה המקצועית שלי בתור נהג רכב ציבורי. מכללת סלע דעת מעניקה קורסים והכשרות במגוון תחומים. קורס מתווכי נדל"ן בשילוב עולם הפרקטיקה. קורס יועצי תיירות. קורסי שיווק ופרסום מהאיכותיים ביותר בארץ. יחידת ההשמה של מכללת סלע דעת מקיימת שיתופי פעולה עם משרדי תיווך מובילים למען שילובם של הבוגרים בשוק העבודה. שלום, אני טובי משה, בוגר קורס מתווכי נדל"ן. מכללת סלע דעת זה לא רק לימודים, זה יחס אישי, זה הצלחה, זה משפחה. בזכות סלע דעת חשתי מקצוע. צוות המגזר העסקי שוקד על איתור ומתן סל פתרונות מלא לצורכי הארגונים. ארגון והפקת כנסים ואירועים עסקיים. הפעלת מרכז כנסים מתקדם וכיתות לימוד העומדים לרשות הארגונים. אנחנו, במכללת סלע דעת, עושים ימים ולילות בכדי להעניק את מיטב פתרונות ההדרכה, הסיוע וההכוונה למגזר הפרטי והעסקי. והכל אצלנו כאן, במכללה, תחת קורת גג אחת. אני מזמינה אתכם לרצות לדעת צעד אחד לפני כולם.